שלום לכולם. הייתי רוצה לדבר היום על הנושא של נישואים. בעבר דיברנו מספר פעמים על הנישואים כשותפות. וראינו בעצם שהנקודה המרכזית שצריכה ללוות אותנו בנישואים, בחיי המשפחה, זה תחושת השותפות. הקמנו בית, הקמנו משפחה, אנחנו שותפים. ונישואים זה השותפות. השותפות הגדולה ביותר, אולי החשובה ביותר. שהרי כל איכות החיים שלנו וטיב החיים ייקבע לפי איכות הנישואים וטיב הנישואים. ולנישואים יש השפעה על כל תחומי החיים של האדם. בתוך המשפחה ומחוץ למשפחה, בתוך הבית ומחוץ לבית. אנחנו עמדנו על כך שבעצם שותפות מחייבת את האדם להבין שבתור שותף יש לי חובות. יש לי חובות שהן בעצם זכויות. החובה שלי להעניק ולתת ולמסור את עצמי, להשקיע כמה שיותר בחיי משפחה ולהעניק את מה שאני יכול לבת הזוג שלי. החובה שלך לראות את בן הזוג שלך כשותף אמיתי בחיים ולנסות לבנות לו חיים מאושרים ויפים ולהעניק את מה שיש לך לתת, את מה שאת מסוגלת. זאת חובה שהיא בעצם זכות, משום שהחובה הזאת והזכות הזאת הם אלה שבונים בעצם את חיי הנישואין והם המוקד והמטרה שלשמה אנחנו התחתנו. התורה מלמדת אותנו שגבר ואישה מתחברים ונישאים כדי שתהיה להם אפשרות לשותפות ותהיה להם את ההזדמנות להעניק ולתת אחד לשני. שהרי הנתינה כשלעצמה בונה את האדם, משנה אותו, הופכת אותו להיות אדם טוב יותר, אדם אכפתי יותר. הנתינה בעצם משפיעה גם על המידות, על האישיות של האדם, והופכת אותו להיות אדם רוחני יותר, אחד שהוא איכותי מבחינת האישיות שלו. כשאדם חי לבד לעצמו, אז 24 שעות הוא עסוק רק בנתינה, נטילה יותר נכון. הוא נוטל, הוא לוקח מן העולם, הוא דואג לעצמו. זה בסדר מבחינת עצמו, אבל למעשה החיים האלה שהם מעין מעגל סגור שבו אני חי לעצמי, דואג לעצמי, הם בעצם חיים שמנבנים אותי מבחינת האישיות, מבחינה רוחנית. דווקא כשאדם מתחתן, דווקא כשאדם מקים בית, ויש לו עכשיו שותפים שהוא צריך לדאוג להם כל הזמן. ילדים, אתה 24 שעות צריך לדאוג להם, להיות סביבם. יש לך בת זוג, אתה צריך להתחשב ברצונות, בצרכים שלה. לחשוב עליה, מה חסר לה בחיים, למה היא זקוקה, מה אני עוד יכול לעשות למענה. עצם המחשבה, עצם ההשקעה, עצם העיסוק התמידי הזה בחיי היומיום, להעניק למישהו אחר ולעשות טוב למישהו אחר, בסופו של דבר זה גם חוזר אליי וזה משנה אותי כאדם, זה הופך אותי להיות אדם טוב יותר. שהרי הנתינה והעשיית החסדים וההשקעה עבור האחר, היא משפיעה על האדם פנימה ומשנה אותו, משנה אותו לטובה. זאת אומרת, התפקיד המרכזי של הנישואין זה להעניק לאדם, להכניס אותו לתוך זירה. זירה שבו יש לו אפשרות להעניק ולתת גם לאחר, לאישה ולילדים, לבעל ולילדים. וזאת המטרה, אחת המטרות המרכזיות בחיי הנישואין. עכשיו צריך להבין אבל, מה זאת נתינה? איך היא אמורה לבוא לידי ביטוי? מה אני בעצם צריך לעשות? יש כלל ביהדות שנקרא ואהבת לרעך כמוך. ואהבת לרעך כמוך זה מין מושג מאוד מאוד יפה, כל הדתות אוהבות לנופף בזה, כולם אימצו את הפתגם, את המשפט המרשים הזה. מה זה ואהבת לרעך כמוך? איך אני יכול לאהוב מישהו כמו שאני אוהב את עצמי? הרי את עצמי אני הכי אוהב בעולם. יש לי סיבות טובות לכך, לא? איך אני יכול לאהוב מישהו אחר באותה מידה שאני אוהב את עצמי? אז לא כתוב ואהבת לרעך ואהבת את רעך כמוך, אלא כתוב ואהבת לרעך כמוך. מסביר הרמב״ם, מסבירים חז"ל, אתה צריך להשתדל להטיב לזולת כמו שאתה משתדל להטיב לעצמך. או מה ששנוי עליך אל תעשה לחברך, זה פירוש מסוים לואהבת לרעך כמוך. אני צריך לשאוף לפחות, לרצות ולהשתדל גם לעשות. לעשות טוב לאחר, את אותם דברים שאני אוהב, שאני יודע שהם טובים לי בעבורי. ואת אותם הדברים שאני לא אוהב, אותם דברים שפוגעים בי, אני צריך להתרחק ולהרחיק מהזולת, מחברי. בחיי המשפחה זה בדיוק אותו הדבר. איך אני מקיים את ואהבת לרעך כמוך, ואהבת לרעייתך כמוך, ואהבת לרעך כמוך? קחי את השותף שלך בחיים ותסתכלי עליו מתוך מגמה אחת, אחת ויחידה. אני רוצה שיהיה לו טוב כשם שאני רוצה שיהיה לי טוב. אני אשאף להעניק ולמסור לו את אותם דברים שעושים לי טוב. את אותם הדברים שאני יודעת שבונים לי את החיים, שעושים לי נחת רוח, שעושים לי נחת נכבד בחיים, אני אשתדל גם להעניק לבן הזוג שלי.
תפוס את אשתך ותסתכל עליה מתוך מגמה אחת, ואהבת לרעייתך כמוך. את אותם הדברים שאני מאחל לעצמי, את אותם הדברים שאני יודע שזה טוב לי ואני אני, אני חפץ לקבל אותם, תשאף להעניק ולתת גם לבת הזוג שלך. בוא ננסה לפרוט את זה לפרוטות, ונסתכל להבין, ננסה לראות איך זה בא לידי ביטוי גם בחיי היום יום. הרי כולם מדברים על נתינה בנישואים, וכולם מדגישים את הצורך במסירות ובאכפתיות וברצון טוב. אבל כל זמן שהדברים נשארים בגדר תיאוריות ובפילוסופיה ובדיבורים, אין להם משמעות אמיתית. כל הדיבורים על נישואים ועל דיבורים והאידיאלים היפים, על הצורך בנתינה בנישואים, יש להם משמעות רק כשהם באים לידי מעשה, בפועל, בחיי היומיום. אז כשמדברים על נתינה בנישואים, איפה זה בא לידי ביטוי? איך זה צריך לבוא לידי ביטוי? האם זה צריך לבוא לידי ביטוי רק בזר פרחים בערב שבת? במתנת יום הולדת שזה רק פעם בשנה? או בטבעת יעלום ביום הנישואין? יש כאלה שהם מאוד מאוד טובים באירועים חד פעמיים. יש בני זוג, הם נהדרים בהפקת אירועים מיוחדים פעם בשנה. ביום ההולדת הוא יפנק אותה, הוא יוציא אותה, הוא יקנה לה. רק תעזבי אותי כל השנה, עד היום הולדת הבא. יש אחד שמבחינתו לתת זר פרחים פעם בשבוע, בסדר, נו, אם זה המס שאני צריך לשלם בשביל לקנות לעצמי שלום בית ושקט תעשייתי, נשלם את המס, אז זר הפרחים ישיג את התוצאה. כשאנחנו מדברים על על נתינה, כשאנחנו מדברים על שותפות אמיתית, אנחנו לא מדברים דווקא על המתנות החד פעמיות, הגרנדיוזיות וגדולות ומרשימות, לא. נתינה בראש ובראשונה מתחילה בחיי היומיום. בדברים האפורים, הקטנוניים של חיי היומיום, בחיי השגרה. ותדעו לכם כמה שזה נשמע מוזר או קטנוני, בעצם הדברים הקטנים ביותר, הרוטינים ביותר בחיים, הם אלה שבונים את חיי הנישואים, והם אלה שקובעים את איכות הנישואים. לדוגמה, הדברים הפשוטים בחיי היומיום, נתינה צריכה לבוא לידי ביטוי בעזרה הדדית, בניהול הבית, בניהול השוטף של חיי המשפחה, שכל גבר ואישה מכניסים לעצמם לראש, אנחנו שותפים. האינטרס המשותף שלנו זה שהבית יהיה מסודר, והבית יהיה נקי, ושנצליח לחנך את הילדים ולגדל אותם בשמחה ובנחת. זה לא שהתפקיד הזה מוטל על מישהו, על אחד מן הצדדים, ואני פטור. למשל, יש גברים שהכניסו להם למוח, אני לא יודע, אולי מההורים שלהם, אולי במנטליות שבה הם גדלו, שיש דברים שזאת נחלתה של האישה לבד. היא תטפל בילדים, היא תנקה את הבית, היא תעשה כלים, היא תבשל. מה זאת אומרת? הרי לשם זה היא נועדה, לשם זה היא נבראה בכלל. זה תפור עליה, זה מתאים לאופי שלה, אז ממילא אני פטור לחלוטין. זה לא תחום ששייך לי. כשאדם מבין מה זאת נתינה, כשאדם מבין שהנישואים תלויים, האיכות של הנישואים ושלום הבית שלו תלויים ברצון שלו להעניק ולתת, אז הוא מבין ששותפות זה לא חלוקת תפקידים מוחלטת שאת עושה א', ב', ג', אני עושה ד', ה', ו', אלא הכל ביחד. זה נכון שיש דברים שהאישה בנויה יותר, מתאימה יותר לעשות אותם. יש לה נטייה נפשית טבעית ונגיעה טבעית יותר אליהם. בדרך כלל חיי הבית, הצרכים של הבית, הצרכים היומיומיים, הם דברים שאישה יודעת לגעת בהם בצורה הרבה יותר מוצלחת מאשר הגבר. ברוב המקרים גבר נמצא הרבה יותר מחוץ לבית מאשר האישה. אני עושה אולי איזה מין הכללה, אבל ברוב המקרים זה כך. שהגבר עובד בחוץ, האישה קצת יותר בבית, עם הילדים יותר, והיא זאת שמתעסק יותר עם הבישולים ועם הניקיונות ועם הכביסות ועם הדברים הקטנים של חיי היומיום. אבל כשבני זוג מבינים מה המשמעות של שותפות ונתינה בזוגיות, אז הם מבינים שאין פה חלוקה מוחלטת, אלא כשם שאשתי מחויבת לדאוג לבית ולהעמיד אותו כמסודר ונקי, גם אני מחויב. כשם שאני מחויב לדאוג לחינוך הילדים ולהצלחה שלהם בלימודים, גם אשתי מחויבת. ואת הכל אנחנו עושים ביחד. אז אפשר לתת דוגמאות מאוד מאוד פשוטות. בחיי היומיום, מה זאת נתינה, איך זה בא לידי ביטוי? סתם דוגמה פשוטה. אנחנו קמים בבוקר, אז כל אחד צריך לצאת לעבודה, וכל אחד צריך לדאוג לעצמו ולעשות משהו. אז נניח שאני קם בבוקר ואני חייב לפתוח את הבוקר עם כוס קפה. נתינה צריכה לגרום לאדם לעשות איזה סוויץ' במוח. שמהיום כל דבר שאני דואג לעצמי, אפילו בדברים הקטנים של כוס שתייה למשל, אני גם חושב אוטומטית על אשתי. אם אני קם בבוקר ועושה לעצמי שתייה חמה, אז באופן אוטומטי אני חושב גם להציע לאשתי או להכין לה. אם אני עושה סנדוויץ' לעצמי לעבודה, מפנק את עצמי באיזה סנדוויץ' כזה עסיסי ובריא, אני אחשוב גם על אשתי לעשות לה. נתינה זה שכשחוזרים מקניות עם סלים, אז מיד מניחים את הכל, והאישה רצה רוצה לשתות ככה להתרענן קצת. אוטומטית תחשבי על בעלך.
כל דבר שאת קונה לעצמך, רוצה לפנק את עצמך, תחשבי, אולי גם בעלי ישמח לקבל. לפחות אני אציע לו ואני אשאל אותו. זאת אומרת, זו ההבנה הזאת והשינוי הזה בתפיסה, שבחיי היומיום אנחנו ביחד ואנחנו עושים את הכל ביחד. נכון שיש דברים שהגבר יעשה יותר מן האישה, כי זה יותר מתאים לו, זה יותר מתלבש עליו. ונכון שיש דברים שהאישה תעשה יותר מהגבר, אז בסדר, הוא לא יודע לבשל. היא זאת שמתעסקת במטבח. אבל הרעיון הוא שאני מבין שזה לא רק החובה שלה. ואני מציע את העזרה. יש גברים שבאים הביתה, הוא שם רגל על רגל, זורק את הנעליים, ועכשיו רק הוראות. הוא מתחיל לחלק פקודות. תביא לי ותעשי לי ותמזגי לי ותגישי ותפני ותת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 ת
החובה שלה, אני אמור עכשיו להיות זה שמשרתים אותו. כשגבר מבין בשביל מה הקדוש ברוך הוא נתן לו אישה, וכשגבר מבין מה זה מהות של נישואים, אז הוא מבין שחיים לא מתנהלים רגל על רגל שבו אני רק מחלק פקודות. אם אני רואה את אשתי עושה כלים, אני רואה את עצמי מסתובבת סביב הילדים וקורסת תחת המעמסה של עבודות היום-יום, אז אני לא יישב מול הטלוויזיה רגל על רגל או מול העיתון ורק יחלק פקודות. אני מבין שזו שותפות, אז אני קם. אז זה לא בושה אם אני אעשה כלים. וזה לא בושה אם אני אקלח את הילדים היום וישכיב אותם לישון, או שאני אעשה את ארוחת הערב. נתינה זה שגם האישה מבינה שאומנם יש דברים שהם בתחום אחריותו של הבעל. הוא משלם את החשבונות והוא רץ לבנקים והוא הולך לכל משרדים ממשלתיים, אבל מדי פעם גם אני יכולה לעשות את זה. משום שאנחנו שותפים ואנחנו צריכים לעשות את הכל ביחד. אני אומר אולי כאן דוגמאות קטנוניות, שלא צריך אולי לומר אותן. אבל אני רוצה להדגיש שדווקא הדברים הכי הכי קטנים, הפרטים הקטנים, כוס השתייה ופינוי הצלחת, ולהכניס את הכביסה למכונה, אלה הדברים המרכזיים שבונים את חיי הנישואים. כי כשיש הדדיות, ויש נתינה ורצון כנה לשותפות, בלי זה, בלי אגואיזם, בלי אנוכיות שבו אני מתבצר בעמדה שלי ומצפה שהיא תעשה את הכל, בלי זה שהיא תצפה שאני אעשה בשבילה את הכל. אם יש שותפות אמיתית, אז תדעו לכם שיש איכות בחיי הנישואים. הנישואים משתדרגים לרמה אחרת לגמרי. ונישואים לא נבנים דווקא על טבעת יהלום פעם בשנה, או על זר פרחים בערב שבת. אלה דברים חשובים, למה לא? הלוואי, כמה שיותר. אבל דווקא בדברים הקטנוניים של הכביסות והניקיונות ומקלחת לילדים, כאן בעצם המבחן האמיתי של חיי הנישואים, של איכות חיי הנישואים. אני זוכר שפעם השתתפתי, זה סמינריון כזה ביהדות. והרציתי ודיברתי עם הציבור שהיה שם, זה ציבור של זוגות נישואים, צעירים יחסית, על המהות של הנישואים, על המשמעות של חיי נישואים ביהדות. והדגשתי כל הזמן את הנושא הזה של נתינה בנישואים. אבל עשינו איזה מין חלוקה כזאת, דיברנו על חובות הגבר מול חובות האישה, זכויות הגבר מול זכויות האישה. והראינו בעצם שלכל אחד יש חובות, יש גם זכויות בחיי המשפחה, מהם הצרכים הנפשיים של כל אחד מבני הזוג, ואיך כל אחד צריך להתאים את הנתינה שלו, את ההשקעה שלו, לצרכים הנפשיים, הרגשיים של בן הזוג שלו. דיברנו ושוחחנו על כך המון, וראינו בעצם שהנתינה זה הבסיס להצלחה של חיי נישואים, שהרי נתינה גם בונה אהבה, והיא זאת שמפרה את הרגשות, ואת ההבנה, ואת ההדדיות בחיי הנישואים. הדגשתי את זה המון, נתתי גם המון דוגמאות, בסוף ההרצאה ניגשה אליי איזו אישה. היא הייתה נראית, איך הייתי מגדיר את זה? מיוחדת מאוד. $500,000, לפי הטבעות והשרשראות וכל האביזרים הנלווים. אחת שנראית מסודרת. טוב. היא אומרת לי, תשמע, שמעתי את ההרצאה שלך, הבנתי בדיוק את המהות הזאת של הנישואים, מה זה נתינה ומה זה השקעה, ואהבת לרעייתך כמוך. לפי הדברים שאמרת, הגעתי למסקנה שאני האישה הכי מוללה בעולם. אם אני מסתכלת על חיי הנישואים שלי, על בן הזוג שלי, אני בעצם לא מקבלת ממנו כלום. אני בעיניו אפס. הוא לא משקיע כלום, לא מזיז אפילו אצבע בבית. לא בבית ולא מחוץ לבית. איזה חיים יש לי? לפי מה שאתה אומר, אני באמת, הבעלי, זה הטיפוס הפרזית הכי גדול שיש. לא משקיע ולא עושה שום דבר למעני, למען חיי הנישואים. כשהסתכלתי עליה, זה היה נשמע לי מוזר, היא לא נראית לי כל כך מוזנחת ומסכנה. $500,000 עומד לפניי. אתה מוכן לדבר עם בעלי? ישבנו ביחד. דיברנו שלושתנו. הוא שמע את הדברים, הוא כל כך התקומם והתרגז. די, נמאס לי כבר. אני לא יכול לשמוע את הקוטרית הבכיינית הזאת. כל הזמן אני רק מתלוננת וכל מן טוען שאני לא מעניק ואני לא עושה שום דבר. אני לא עושה כלום. אתה יודע מה? אני גבר השנה. צריך להזמין אותי לתת לי תעודת גבר השנה. אתה יודע מה אני מעניק לה? אומר לי, תסתכל, תראה איך היא נראית. אמרתי לה, כן, כבר הבחנתי בתופעה הזאת. אומר, אתה יודע, תבוא הביתה. תראה איזה מלתחה יש לה. כל אישה בעולם תקנה במלתחה שלה. כמה בגדים. אתה יודע כמה טיולים היא יצאה, לכמה טיולים שלחתי אותה לחוץ לארץ עם החברות שלה. אין מדינה באירופה שהיא לא ביקרה בה. אני נותן לה ישראכרט חופשי, פלאפון, תתקשרי, תעשי, תגעצי, כל היום בקניות בשופינג, אני לא מגביל אותה בכלל.
אתה יודע כמה טבעות וכמה תכשיטים קניתי לה? כל יום הולדת היא מקבלת משהו שאישה תקבל אולי פעם בחיים שלה. רשמתי אותה למועדון, מועדון האישה, מועדון הדיאטה, מועדון הדובה. רק תעשי מה שאת רוצה. תלכי, תבלי, תטיילי עם החברות שלך. מה אני רוצה? אומר לי, שמע, אני איש עסקים. המון המון כספים מתגלגלים לי מתחת לידיים. אין לי הרבה זמן, אני רוצה את השקט שלי. אני רוצה את העבודה. אין לי זמן באמצע ישיבה פתאום עם אנשים חשובים לקבל מן הטלפון. מה נשמע? בוא נצא הערב, לאיזה מסעדה נלך? מה אתה אומר? אולי נקנה בגדים? תעזבי אותי, אני לא יכול. היא כל הזמן דורשת תשומת לב, היא כל הזמן דורשת שאני איתה ושאני אדבר איתה, ואני בא הביתה אחרי יום עבודה, אני כל כך מוטה שאני רוצה את השקט שלי. אז אם אתחילה לדבר איתי, אולי נחליף את הוילונות. שמע, זה לא מתאים לי. אני נותן את מה שאני יכול, ואני נותן המון, הלוואי על כל אישה לקבל את מה שהיא מקבלת. מצד אחד עומד כאן גבר שטוען שהוא נותן המון, ואובייקטיבית הוא מציג נתונים. הוא נותן המון, אני רואה את הטבעות של הידיים שלה. ומצד שני מרגישה אישה שהיא לא מקבלת שום דבר, וזה לא שותפות וזה לא נישואין. אז יש כאן איזושהי בעיה. מאיפה נוצר הפער הגדול הזה בתחושות שלהם? התשובה היא מאוד מאוד פשוטה. הגבר הזה באמת נותן המון. יש הרבה נשים שהיו מוכנות להתחלף עם אשתו במלתחה וביהלומים שיש לה. אבל למעשה הוא לא מבין דבר מאוד מאוד פשוט. הוא נותן המון חומר. הוא נותן המון המון חומר. המון תכשיטים ובגדים ואיסרקארט וטיולים לחוץ לארץ עם החברות שלה. אבל הוא לא מבין את הנקודה המרכזית. שנתינה זה לא מה שנוח לי ועדיף לי לתת. נתינה צריכה להיות מותאמת לצרכים ולרצונות של, של בן הזוג. אם הגבר הזה ישאל את עצמו שאלה, מה באמת אשתי זקוקה? מה היא באמת רוצה? מה חשוב לה בחיים? האם זה שאני מביא זר פרחים ואני נותן לה ישראכרט חופשי, זה מה שממלא אותה בחיים? לא יודע, אולי יש נשים שכן. אבל אם הוא יבין באמת מה זה נפש של אישה, אז הוא יבין שחוץ מהחומר, והרבה יותר מהחומר, היא זקוקה למשהו אחר. היא זקוקה לרגש, לחום ואהבה. וזה לא סוד. שכל אדם בטבעו זקוק להרבה חום ואהבה. כל אחד רוצה שיפרגנו לו ויחמיאו לו, ובעיקר בעיקר בחיי משפחה, ובעיקר בעיקר אישה. שהרי אישה היא, קודם כל בראש ובראשונה, רגש. ובחיי נישואים גבר צריך להבין את זה. שאם הוא לא מביע רגשות ולא מעניק את החום ואהבה, ולא מראה את זה, בפועל, כל הזמן, אז אישה תרגיש תמיד חסך. וזה לא משנה כמה זרי פרחים אתה תרעיף עליה. היא אף פעם לא תרגיש שהיא מקבלת את מה שהיא צריכה, כי היא לא מקבלת את הדבר האמיתי. יש הרבה גברים שמעדיפים להעניק חומר, הרבה חומר, רק תעזבי אותי בשקט. זה בעצם נועד לחפות על הצורך שלהם לקנות לעצמם שקט תעשייתי. לא רוצה לשמוע אותך. הוא לא מסוגל להעניק תשומת לב, את החום, את הרגשות, אז הוא מפצה אותה כביכול בהרבה הרבה מתנות. יש גם הורים שעושים את זה עם ילדים. אין לו הרבה זמן לשבת עם הילדים ולדבר איתם, להיות איתם, להיות האבא, עם הרגשות, עם תשומת הלב. אז הוא יקנה להם, קח את ה-DVD, קח מכשיר וידאו, קח סוני פלייסטיישן, שחק כל היום מול משחקי מחשב, רק תעזוב אותי. קח דמי כיס, רק תן לי שקט. אם אנחנו אבל מבינים מה זה חיי נישואים, אנחנו מבינים שכל אחד מאיתנו, הרבה יותר משאני צריך את העזרה הפיזית, את התמיכה הפיזית, אני זקוק קודם כל לתמיכה נפשית, לתמיכה, להבעה של חום ואהבה, להרגשה שיש לי שותף בחיים, שאכפת לו ממני. הרבה פעמים אנחנו שומעים נשים למשל שמתלוננות. הוא לא עוזר לי בבית. הוא לא מזיז כוס. הוא אף פעם לא יעשה כלים, הוא אף פעם לא יקלח את הילדים, אני צריכה לעשות את הכל. פעם ישבתי מול זוג כזה ושאלתי אותם. אמרתי לה, תראי, מה הבעיה? הבעיה שאת קורסת בעבודות? היא אומרת לי, כן, תשמע, פיזית, קשה לי. טוב, היא צודקת. באמת העבודות בבית קשות, בפרט שיש הרבה ילדים. העבודות הן מכבידות מאוד, ולא תמיד אישה יכולה להגיע להכל ולעמוד מול המטלות. אבל אמרתי לה, תשמעי, יש לי פתרון. ברוך השם, אתם יושבים טוב, לא חסר כסף. דרך פתרון. אם כל הבעיה היא בעיה טכנית, נסדר לך חוזרת בית. בעלך ישקיע, זה יעלה לו לא מעט, אבל אין ברירה, נביא עוזרת בית, היא תהיה פה קבוע, היא תעשה 90% מהעבודות, אני מבטיח לך, אנחנו מורידים ממך 90% מהעבודות. האם את חושבת שזה יפתור את הבעיה? היא בהתחלה אמרה שכן. אמרתי לה, אני רוצה לומר לך מניסיון שלא. זה לא יפתור את הבעיה. את יודעת למה? כי הבעיה האמיתית היא, למה אישה מתלוננת שבעלה לא עוזר? למה היא מרגישה כל כך ממורמרת? אז קודם כל יש את הבעיה הטכנית, כי קשה, נכון, פיזית קשה, כשאין תמיכה ואין עזרה ואני צריכה לעשות את כל העבודות, אז אני מבין אותך קשה. אבל את יודעת מה, אם הייתי מסדר לך איזה תאילנדית שתעשה את כל העבודות במקומך, את חושבת שהבעיה הייתה נפטרת, אבל זה לא נכון, היא לא הייתה נפטרת. משום שמה שבאמת מפריע לאישה שכשגבר לא עוזר לה בבית, זה שבעצם הוא משדר לה שאני לא שותף. שבעצם זה לא אכפת לי, זה לא התחום שלי, את לבד. וכשאישה מרגישה שיש משהו בחיי המשפחה שבה היא לבד, זה רק התחום שלה, יש פה בעיה בתחושת השותפות. זה מעיק, זה מתסכל. ולכן היא מתמרמרת, ולכן גם תאילנדית לא תעזור. אמרתי לבעלה, תדע לך, אתה לא צריך לעשות את כל העבודות בבית, אבל אם אפילו תעשה רק 5% מעבר למה שאתה רגיל,
תראה נכונות, תראה אכפתיות, תתעניין, תשאל. תגלה איזה מין אמפתיה לכאב שלה, כשהיא אומרת קשה לי, אז תסביר לה פנים, ותקשיב לה, ותראה לה שאכפת, וגם תעשה משהו. בסדר, אל תשתנה, אתה לא יכול להשתנות 180 מעלות, אבל לפחות תראה משהו. תדע לך, אם פעם בחודש אפילו תעשה ספונג'ה, תעשה שטיפת רצפות, אם פעם בחודש תעשה כלים, אתה תראה שכבר ההרגשה שלה תשתנה, כי אז אתה מראה לה, אני שותף, אני איתך. כשגבר מראה נכונות ואכפתיות ומשדר אני שותף, 50% מהתסכולים ומהתלונות של אשתו פשוט נעלמות. משום שזה כאן נעוצה בעצם הבעיה. עכשיו גם מבחינת הגבר, שגבר מגיע הביתה ומספר לך על הבעיות שיש לו בעבודה, על הסכסוכים ועל הדוח שהוא חטף מהשוטר ועל זה שהוא לא מסתדר עם הבוס. יש נשים שאין להם סבלנות. טוב די, תעזוב אותי, אני באמצע הבישולים, אני באמצע הניקיונות, אני עם הילדים. זה עניין שלך. כשהיא לא מגלה רגישות, היא מגלה בעצם חוסר אכפתיות. שמה, זה תחום שלך, מה זה מעניין אותי? לא מעניין אותי הבורסה שלך, או המשחקי כדורגל שלך, והסכסוכים עם הבוס. אבל לפעמים, 5 דקות של הקשבה, של הבעת נכונות לתשומת לב, שזה אכפת לי, שזה גם נוגע לי, משנה את כל התמונה, משנה את כל התחושה. יש לי שותפה. נכון, היא אולי לא יכולה לפתור לי את הבעיה, אבל עצם זה שהיא משתתפת איתי, עצם זה שהיא מגלה הבנה, זה כבר עושה לי משהו. זה כבר עושה לי משהו. אז בראש ובראשונה, כשאנחנו מדברים למשל על הצרכים של האישה, אנחנו מבינים שאישה היא רגש, היא זקוקה להרבה הבעה של חום ואהבה. עכשיו, פה הבעיה הגדולה, גברים לא כל כך מבינים את זה. קשה להם להבין. למה קשה להם להבין? כי גבר לא זקוק כל כך להבעה של רגשות כמו אישה. גבר לא צריך שיגידו, אתה יפה, אתה אופה, אתה מבשל נהדר, אתה נהדר, יודע לעשות דברים יפים מאוד. מספיק שהוא יודע, מעריכים אותי. אישה לעומת זאת רוצה לשמוע את זה. אומרים את זה דרך הבדיחה למשל. שאומרת אישה לבעלה, תגיד, מי אז שהתחתנו, לא אמרת לי שאתה אוהב אותי. אז הוא אומר, למה את רוצה? שהתחתנתי, אמרתי. אם משהו ישתנה, אני יודיע לך, ישלח לך פקס. מה, את רוצה שכל יום אני יודיע לך את זה? עכשיו, במוח המתמטי של הגבר, הוא מבין, רגע, אני חי איתה, אני עושה קניות, אני לא צועק עליה, לא מעליב אותה, אז היא צריכה להבין ממנה שאני אוהב אותה, לא הודעתי לאחרת. אבל הוא לא מבין שאצל הגבר, אצל האישה, בנפש, במוח, זה עובד אחרת. לא מספיק לה שהיא יודעת, שכתוב לה בפתק, אני אוהב אותך. היא רוצה לראות את זה, לחיות את זה. אותו דבר גם אצל ילדים. ילד שלא רואה ולא מרגיש שההורים אוהבים אותו, מבחינתו הוא לא יודע, זה לא קיים. אותו דבר אצל אישה. ולכן גבר צריך להתאמץ ולשבור משהו מהטבע הגברי, הקשוח שלו. וקצת להתרכך, ולהשתנות למען אשתו, וכן להראות אהבה וחום. וכן לתת יותר תשומת לב. מחמאות למשל, כמה אנחנו מקמצנים במחמאות. גם גברים וגם נשים. כמה זה חשוב, כמה שזה בונה בחיי המשפחה. קחי למשל, תקרי דוגמה. את עולה עם סלים במדרגות, פתאום רואה אותך השכן. אומר, אוי, בואי, אני אעזור לך. הוא לוקח את הסלים, 4 קומות הוא עולה. כמה תודה את אומרת לו? כמה שבחים את מרעיפה לה? אוי, תודה, תזכה למצוות, כל הכבוד, אתה אדם נחמד. איזה יופי, ובאמת שהשם יברך אותך. את כל הברכות שבעולם את מרעיפה עליו. ואת מרגישה הכרת הטוב. כשאת חוזרת עם בעלך מקניות והוא זה שמרים את הסלים, את אף פעם לא תגידי מולה טובה, נכון? למה לא? אז תגיד לי, מה זאת אומרת למה הוא קונה את זה? בשבילי זה גם בשבילו, גם הוא אוכל מזה. אם השכנה תכין לך אוכל, ארוחת ערב טובה, כמה תודה אתה תגיד לה? כשאשתך מכינה לך ארוחת ערב, למה אתה לא אומר תודה? מה, גם היא אוכלת, היא עושה את זה כל יום. כל יום אני אגיד לה טובה. כן, כל יום תגיד תודה. כל יום תגיד מילה טובה, מה אכפת לך, מה זה עולה לך כסף? יש לנו איזה מין טבע כזה שאנחנו אוהבים להיות, לחסוך במחמאות. ושוב, משום שיש לנו איזה מין עצירות כזאת, אנחנו, קשה לנו להביע רגשות, קשה לנו לפרגן, קשה לנו להרגיש את השותפות הזאת. אבל אם נשנה את התפיסה ונבין שכל איכות הניסויים תלויה בדברים האלה, בדברים הקטנים האלה, אז הכל פתאום ישתנה. באחד הסמינרים האחרים שהשתתפתי, אז שוחחנו שוב על הצרכים של הגבר מול האישה. ואז הגעתי לקטע של הגבר. דיברתי על הצורך של האישה לקבל את הרגשות ואת החום. גם לגבר יש צרכים. גם גבר צריך לשמוע מחמאה, מילה טובה, תטפיחה על השכם. גם הוא רוצה לדעת שיש אישה שמעריכה ואוהבת אותו. אבל אחד הדברים הכי רגישים אצל הגבר זה הכבוד. זה לא סוד. שלגבר יש אגו קצת יותר מנופח משל אישה. וגבר שרוצה להרגיש תחושה שמכבדים אותי, מעריכים אותי. המילה שלי בבית נחשבת. אם אישה לא יודעת לתת לגבר את התחושה שהיא מעריכה ומכבדת אותו, היא עושה אותו כזה קטן, זה יחזור אליה כבומרנג. ואז היא תקבל גבר ממורמר ומתוסכל, שיעשה לה את המוות בבית. למה? כי היא יודע ומרגיש שהיא לא מכבדת אותי, היא לא מחשיבה את דעתי, את רצוני. ולפעמים נשים עושות את זה מחוסר תשומת לב, לא בכוונה, לא מרשעות. היא פשוט לא מבינה מה היא עושה. היא מנהלת את הבית, בעצמאות מוחלטת. היא זאת שקובעת, היא תמיד המילה האחרונה.
אם יש איזה ויכוח ביניהם, אז היא יודעת איך להשתיק אותו. שתק, תק, תק, שמענו, שמענו, שמענו. בסדר, זה לא מעניין מה שאתה אומר. אולי אפילו בצורה בוטה לפעמים. והאישה הזאת לא מרגישה איך שבעצם היא הולכת ומקטינה את מעמדו של הבית, הגבר בבית. עכשיו, לא צריך להיכנס לכל הוויכוחים של פמיניזם ומעמד האישה ומעמד הגבר. יש כאן מציאות, גבר, יש לו מין צורך להרגיש, אני הרב חובל של המשפחה, אני הקפטן, אני זה שמוביל. המילה שלי היא מילה. אני לא מתכוון לרמה של שליט רודן, אבל אני מתכוון לרמה שבה אני ראש המשפחה, והמילה שלי יש לה משמעות מיוחדת בבית הזה. וכשאישה לא מעניקה לגבר את התחושה הזאת, הוא מרגיש מסכן. ואז הוא גם, זה יתנקם בה. קחו למשל דוגמה מאוד פשוטה, אישה יכולה לעבוד 3 שעות במטבח, מגישה את האוכל, טוב, נגמר, זה הכל. גבר, אם הוא עושה הדבר הכי קטן בבית, יצא השקע מהמקום, 3 שעות הוא אינדס, החזיר, הבריג, הכניס את השקע חזרה. אחרי שהוא סיים, הוא לא התפנה למלאכתו אחרת. הוא קודם כל יקרא לאשתו. נו, מה את אומרת? עכשיו הוא רוצה חוות דעת, הוא רוצה ציון, הוא רוצה גיליון הערכה. עד שהיא לא תאמר מילה טובה, עד שהיא לא תגיד, איזה ידיים, איזה מקצועיות, איזה כישרון, איפה אתה יודע, לא יודע מה, תרעיף עליו מחמאות, אפילו מחמאה אחת קטנה, הוא לא ירגע. יש נשים שלא מבינות, הן חסרות טקט. אז היא מסתכלת, איזה עקום, חבל שלא הזמנתי חשמלאי, מה צריך אותך בכלל? חבל על הזמן. אני מילה טובה. תביני, הוא זקוק לזה, הוא רוצה את הפידבק, הוא צריך כבוד, הוא צריך שתגיד לו שאת מעריכה אותו, שאתה מספר אחד בשבילי. כשדיברתי על הדברים האלה בסמינר בפני קהל, ראיתי זוג שישבו מולי, שורה ראשונה. הגבר היה מאוד מאוד רחב, גדול ממדים, והאישה הייתה מאוד מאוד צנומה. דקה מאוד, לא יודע, סיר ומכסה, לא כל כך משתלב. היה נראה לי מוזר, וראיתי שהוא נע באי נוחות כשדיברתי על הנושא של הגבוד של הגבר והצרכים של הגבר. אחרי הרצאה הוא ניגש אליי, הוא אמר לי, תדע לך, אתה נגעת בנקודה הכי רגישה אצלי בחיים. הוא אומר לי, תראה, אתה רואה אותי? אני לא הייתי ככה. אני בשנים האחרונות השמנתי, התנפחתי. התחתנו, היה לנו טוב, קנינו דירה, הייתה לי עבודה. לקחנו משכנת החובות, אבל הסתדרנו. גומרים את החודש. פיתרו אותי מהעבודה. שקעתי בדיכאון, נכנסתי לחובות, מכרנו את הבית, לא יכלתי להחזיר משכנת. אני מחפש עבודה ואף אחד לא רוצה אותי, אף אחד לא מסתכל עליי. אומר, אתה יודע, אני מרוסק מבפנים. אני מרגיש שאני אפס, כל העולם משדר לי שאני כלום. ומה היא עושה? היא כל היום יורדת עליי, כל היום צועקת עליי. תראה איך אתה שמן, תראה איך אתה נראה, חבל שהתחתנתי איתך, איזה חיים, אני רוצה למות, אני רוצה להתגרש. למה נפלתי עם אחד כמוך, למה היה לי כזה מזל? היא כל היום יורדת עליי וצוחקת עליי, ואני כזה מחייך וזה, אבל היא לא יודעת מה היא עושה לי. איך הוא אמר, היא אוכלת לי את הלב עם כפית. כשדיברתי עם האישה, היא פתחה את הפה שלה כמה דקה, אבל איזה פה? העבירה לו אוטומט, התחילה לראות צרורות חופשי. היא אומרת לי, כן, הוא עצלן, הוא בטלן, הוא לא עובד, בגללו, איזה חיים יש לי. אמרתי לו, תראי, יכול להיות שאת צודקת, ייתכן מאוד, הוא לא בסדר. אבל יודעת מה הבעיה? הוא סובל מחוסר ביטחון. מבחינה פנימית הוא מרוסק, הוא לא מאמין בעצמו. כל העולם משדר לו שהוא אפס. את יודעת למה אלוקים נתן לך אותו? כי את האי הבודד היחיד בעולם שצריך לשדר לו הפוך. בכל מקום בעולם לא רוצים אותו, אבל את היחידה שצריכה לשדר לו, אני רוצה אותך, אני אוהבת אותך, אצלי אתה רצוי, אני מאמינה בך. תדעי לך שאם תפעלי בדרך שכזאת, ואם תרעיפי עליו חום ואהבה ותתאי בו, תשקמי את הביטחון העצמי שלו. אל תהי צודקת, תהי חכמה. תרעיפי עליו, תמלאי אותו בביטחון עצמי, הוא ישתנה. ואז תהיה ברכה. עיקר הברכה בבית שורה בזכות האישה. כשאישה נותנת כבוד לבעלה, היא נוטעת בו את הביטחון, את הערך העצמי, אז גם משמיים יש אחרי זה סייעתא דשמיא. יש פותחים שערים חדשים. כשגבר מבין את הצרכים של אשתו, ויש לו רצון לשותפות אמיתית ולהעניק לה את מה שהיא באמת זקוקה לו, וכשאישה מבינה מהם הצרכים של בעלה, והיא משתדלת להעניק את מה שהוא באמת צריך ורוצה, אז יש גם סייעתא דשמיא ואז הברכה שרויה בבית. וזה המתכון לשלום בית. זאת רק ההתחלה. צריך לדבר עוד על המון המון דברים, ויש עוד המון המון פרטים ואלמנטים שצריך ללמוד, אבל זאת ההתחלה והבסיס לחיי נישואים. יהי רצון שנזכה ונעשה. תודה רבה.